לשירה? אני רוצה שתגיד לי דבר אחד. אתה מוכן להגיד לי שאני יכולה לחיות כאן, אני, ערבייה, מוסלמית, ישראלית, קודם כל, שקודם כל מגדירה את עצמה כישראלית, שאני יכולה לחיות כאן, ושיכולים להגיד לי שאני לא בוגדת, שאתם לא מחשיבים אותי כבוגדת, אתה יכול להגיד לי רק כן או לא. אבל אל תשים את הישראליות שלך לפני הערביות שלך. אני קודם כל ישראלית. אני יודעת מי אני. אני רוצה להגיד לך על זה, טוזן תלעתי, באמת כך. אני יודעת מי ישראלית, מוסלמית. כן. אני כל החיים שלי גדלתי בחברה יהודית בירושלים. כן. אתה מבין איזה מורכבות זה? אין ספק. אתה יודע איזה מורכבות. לא, אז לורד עטיה, זה כמו אדוארד סעיד. השם פרטי זה לועזי, ושם משפחה... אתה ממש מגיע לשאלה שלי. כן. ממש מגיע לשאלה שלי. אני יכולה להגיד לך חד וחלק, בסדר? אני לא חושבת שאף נציג ערבי בכנסת כרגע מייצג אותי, או אני לא מרגישה שיש לי איזשהו נציג ציבור ערבי שבאמת מייצג אותי כערבייה ישראלית, סבבה? וגם אני בחרתי וגם לא בחרתי בכם, בסדר? ואני לא חושבת שאני אבחר בכם וזה משהו אחר, אבל בסוף אתם מייצגים אותי. אתם מייצגים אותי בתור ערבייה. אתה מבין כמה משמעות יש להתבטאויות שלך כשאתה לא מגנה את חמאס כארגון טרור, כשאתה בא ואומר שאתה שמח לשחרור אסירים ביטחוניים כששחררנו את החטופים. אתה יודע איזה נזק זה עושה לי בסוף? אני לא רוצה שתחשוב על האמירות כאילו לצאת הכי צודק. אתה יודע כמה נזק לי זה עושה? אני חייתי בהתחבות. אני חייתי בהסתרה. אני הגעתי לאולפן היום, אני רועדת כרגע שאני אומרת את זה, כי אני כל החיים שלי הסתתרתי. ואני היום באה לאולפן ואני אומרת את זה, והתלבטתי 5 פעמים, אני אומרת את זה, בגלל הסיטואציה שאני חיה בה. ואני כל החיים שלי חייתי בהסתתרות עד היום. עד היום יש לי חברים שלא יודעים את זה שאני ערבייה. והיום אני כאילו באה ואומרת את זה. אתה מבין כמה עליי זה משפיע ועל הציבור הערבי? אתה מבין את זה? אני פשוט רוצה רק כאילו דבר אחד. לורד. תחשוב על הדברים שאתה אומר לפני שאתה אומר אותם, כי זה משפיע עליי בסוף. בואו נחשוב איפה הבעיה. אם את ערבייה, והסתרת את זה שאת ערבייה. יש סיבה שהסתרתי את זה. זה אות קין על החברה הישראלית כולה. זה שהבן אדם לא אומר מי הוא. זה אות קין על החברה כולה. אני מסכימה איתך, אבל אתה נותן הצדקה לתיל הזה. אני צריכה להסביר את עצמי אחר כך שאני גם לא... אני מגנה את חמאס, אני מגנה כל אירוע טרור. מתי אני יכול לדבר? סליחה, אבל אני חייבת להגיד לך, אני גם בסוף ישראלית, ואני אעמוד עם המדינה, ותעשי לעשות הסברה ישראלית, אז אני צריכה עוד להגן על החברי כנסת הערבים שעושים את הדברים האלה, ואומרים את הדברים האלה. שוקרן, טוב. את רוצה שכולם יחבקו אותך ויגידו כל הכבוד לך. אני לא רוצה שיגידו לי ויחבקו אותי, אבל אני רוצה לשאול אותך. אתה מבין כמה השפעה זה עושה עליי? את יודעת כמה זה משפיע עליי ועל הבנים שלי, שאנחנו עומדים איתנים עם העמדה שלנו, בתוך אווירה כל כך גזענית, אני משלם את המחיר. אבל אני יודע שאני הולך בדרך נכונה, כמה שהיא קשה. למה דרך נכונה? כי יש עליונות. הם רוצים שהיהודי בן אדם והפלסטיני לא בן אדם. ההגמוניה השלטת, הגזענית שנותנת ללורד, כל כך קשה לה להגיד שהיא ערבייה. היא כמעט מזיעה כשהיא אומרת ערבייה. משני הצדדים. זה אומר כמה הגזענות השלטת רוצים לבנות אותנו כמו שהם רוצים. את מאמינה? אני רוצה להגיד לך משהו. את רואה את 120 חברי כנסת? זה אנחנו. שגינינו את הפגיעה באזרחים היהודים ב7 באוקטובר, ואנחנו גינינו את הפגיעה בילדים העזתים. את חושבת שיש חבר כנסת אחד מסיעה אחרת שגינה הרג של 20,000 ילדים עזתים? את יודעת למה לא גינו? כי הם גזענים. הם לא רואים שהפלסטיני שווה ליהודי, הם לא רואים שהעזתי שווה ליהודי. הם גזענים. אנחנו אומרים מגנים. כן. אני שואלת אותך, אתה מגדיר את עצמך ישראלי בסוף? לורד, בבקשה. אני שואלת. לורד, את לא מייצגת הערבים בישראל. אני לא מייצגת? אוקיי. אני קיבלתי 90% מהקולות של האזרחים הערבים מספר פעמים. סליחה, את לא מצביעה לנו, אבל הערבים מצביעים לנו. את לא מייצגת את הרוב של הערבים. רוב הערבים מצביעים לנו. אני מבקש ממך, לורד, להיות עם גאווה אנושית, לא לאומית, אנושית. להגיד כל בן אדם הוא בן אדם שעומד בפני עצמו. מה שעשיתם בעזה זה פשעים נגד האנושות. איך אתם הורגים 70,000 עזתים? איך אתם הורגים 70,000 עזתים? איך יכול להיות? לכן לורד, בבקשה, אני אשמח, באמת אשמח, ואני מזמין אותך. את יכולה לבוא, גם אני יכול לבוא אליי. שנשב ביחד שעה, שעתיים, 3, ונדבר איפה הצדק. תשמעי, לורד, מה הסיפור העמוק? הסיפור העמוק שיש פה שני עמים. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת אחרונה. סליחה, הסיפור אני רוצה שתגיד לי דבר אחד. אתה מוכן להגיד לי שאני יכולה לחיות כאן, אני, ערבייה, מוסלמית, ישראלית, קודם כל, שקודם כל מגדירה את עצמה כישראלית, שאני יכולה לחיות כאן, ושיכולים להגיד לי שאני לא בוגדת, שאתם לא מחשיבים אותי כבוגדת, אתה יכול להגיד לי רק כן או לא. אבל אל תשים את הישראליות שלך לפני הערביות שלך. אני קודם כל ישראלית. אני יודעת מי אני. אני רוצה להגיד לך על זה, טוזן תלעתי, באמת כך.